היום נראה איך להפוך טקסט לתמונה, איך ליצור תמונות בעזרת בינה מלאכותית באתר קנווה. אם אתם עוקבים אחרי הערוץ שלי, אני כבר הראיתי איך לבצע את זה בתוכנת פילמורה. אבל תוכנת פילמורה היא בתשלום, וקנווה היא בחינם, אפשר לבצע את זה בחינם. אנחנו יכולים להשתמש בזה למסמכים, לתמונות ביוטיוב, מה שבא לכם. כרגע אני מדגימה כאן על תמונה ממוזערת ביוטיוב. ואפשר גם לכתוב כאן בתיבת החיפוש תמונה ממוזערת, ואז הוא כבר ייתן לכם את האופציה. אתם רואים תמונה ממוזערת ביוטיוב. אז בכל השטח הזה אנחנו נקבל את התמונה שנרצה ליצור בעזרת הבינה המלאכותית. ויש לנו פה בצד את הסרגל. ואנחנו צריכים לעבור לאפליקציות. אצלי זה כבר מופיע כאן, אבל אם אתם לא רואים את זה, אז פשוט תגללו את הסרגל, ויכול להיות שזה פשוט יופיע לכם יותר למטה. אז אני לוחצת על אפליקציות. האפליקציה שנשתמש בה, הכלי שנשתמש בו, נקרא טקסט לתמונה. אז אנחנו יכולים לכתוב אותו כאן למעלה, בתיבת החיפוש, טקסט לתמונה, ולעשות Enter, ואז יש לנו כאן את האפשרות לעשות תמונות בעזרת בינה מלאכותית. אוקיי? זאת אופציה אחת. ואפשר גם לגלול כלפי מטה עד שיש לנו כאן הפופולרי ביותר. וזה מופיע גם פה. ופה קיבלנו חלונית. וכאן ואומרים לנו, תתארו, תכתבו פה את מה שאתם רוצים ליצור. איזה תמונה אתם רוצים לקבל. לפני שנמשיך, חשוב להבין שהאפשרות הזאת זמינה רק מגיל 13 ומעלה, ויש גם הגבלה של יצירת עד 100 תמונות ביום. נניח שהגעתי למגבלה שלי, נגיד שעשיתי 100 תמונות ב-9 בבוקר, היום. אם אני אחכה עד חצות, זה עדיין לא יהיה לי זמין. אני עוד לא אוכל להשתמש בזה. ב-9 בבוקר למחרת זה אמור להתאפס. אבל היתרון של קנווה, שאפשר לכתוב כאן בעברית, אפשר לתאר בעברית. ההמלצה היא כמובן לכתוב באנגלית, כי זה יוצא יותר טוב, זה יוצא יותר מדויק ויותר תואם למה שאתם תכתבו. אם קשה לכם עם האנגלית או מכל סיבה שהיא, אתם יכולים להיעזר בגוגל טרנסלייט, בתרגום גוגל. אז כאן אנחנו כותבים את מה שאנחנו רוצים. אם נלחץ כאן על הפלוס, נוכל לראות כמה דוגמאות. למשל, אפשר לכתוב לו שייצור לנו תמונה של עיר יער קסומה מהעתיד. ככל שתכתבו יותר מדויק, ככל שתהיו יותר ספציפיים, כאן ותנסה לעשות לכם תמונה שתתאים למה שביקשתם. ומתחת לתיבה הזאת, יש לנו כאן אפשרות לבחור את הסגנון. אז כאן יש לנו כמה סגנונות. כדי לראות את כל הסגנונות, אז יש לנו כאן ראה הכל. ויש עוד המון סגנונות. ואם נמשיך ונגלול כלפי מטה, אז אפשר לקבוע את יחס רוחב הגובה של התמונה. האם זה יהיה מרובע, לרוחב או לאורך. תבחרו מה שבא לכם. ואחרי כל ההגדרות, לוחצים כאן על יצירת תמונה. אוקיי, לדוגמה, סלון בסגנון עיצוב סקנדינבי עם ספה ירוקה. ככל שנפרט ונדייק, נקבל תוצאות יותר טובות, יותר מתאימות. ואפשר גם לקבוע סגנון ויחס רוחב גובה, כרגע אני לא משנה, ונעשה כאן יצירת תמונה. ואז נקבל 4 תמונות בתור התחלה. תמונות שכאן וחושבת שהן הכי מתאימות למה שכתבנו, למה שרצינו. אנחנו יכולים לראות עוד אופציות. אנחנו יכולים להגיד לקנווה, זה לא מתאים לנו בדיוק, אנחנו מעדיפים לראות עוד אפשרויות, עוד תמונות, בהתאם למה שרצינו. ואז אנחנו נעשה יצירה מחדש, וזה ייתן לנו עוד 4 תמונות, וכך הלאה. ואם נרצה להתחיל מההתחלה, ולכתוב משהו אחר לגמרי, אז נעשה כאן התחלה מחדש. אז אם יש תמונה שמוצאת חן בעינינו, ואנחנו רוצים להשתמש בה, אנחנו רוצים להוסיף אותה לעיצוב שלנו, אז אנחנו פשוט לוחצים עליה. ואז היא מופיעה כאן. עכשיו בואו נגיד שאנחנו רוצים לפרוס אותה בתור הרקע של העיצוב שלנו. הדרך הכי קלה לעשות את זה,
זה אם אנחנו עושים קליק ימני על התמונה, ואנחנו בוחרים הגדר תמונה כרקע. להגדיר את התמונה הזאת בתור הרקע שלנו. והתמונה בעצם הפכה להיות הרקע. ועל זה כמובן אפשר להמשיך לעצב, אפשר להוסיף טקסט, כל מיני אלמנטים, או כל דבר שתרצו. הכנתי כאן דוגמה נוספת, והפעם כתבתי באנגלית. ונעשה שוב יצירת תמונה. והנה קיבלתי כאן כל מיני תוצאות, וכרגע אני אבחר למשל את התמונה הזאת. וגם כאן, אם רוצים זה לא חובה, אגדר תמונה כרקע. אז זה הרעיון הכללי של שימוש בטקסט לתמונה ויצירת תמונות בעזרת בינה מלאכותית כאן בקנווה. עכשיו, מהניסיון שלי, זאת אומרת, עשיתי כמה ניסיונות, אולי 10 תמונות, וכבר קיבלתי הודעה שיש לי הגבלה, שאני לא יכולה להמשיך ואני צריכה לחכות. וכן, זה די מעצבן לפעמים כי זה תוקע את העבודה באמצע, אבל חוץ מזה זה כלי נהדר וזה בחינם, וכמו שאתם רואים אפשר לכתוב כאן גם בעברית וגם באנגלית ולקבל כל מיני תוצאות. תשחקו עם זה, תראו מה מתאים לכם ותיצרו תמונות יפות, מעניינות ומיוחדות. אם אהבתם את הסרטון אתם מוזמנים לעשות לייק. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא וניפגש בסרטון הבא.